הערב אורי יקדיש את הרצאתו לטעויות והצלחות על הדרך, הסיפור של Outbrain, וזאת כדי שנפתח את עקומת הלמידה מתוך ההתנסות המוצלחת של החברים. אז אורי, אני מזמין אותך, בבקשה. טוב, ערב טוב. אני אורי, אורי להב. אני אחד מהמייסדים של Outbrain. אני חייב להגיד רק משהו קטן להתחלה, בדרך כלל מזמינים אותי למועדוני יזמות לתת הרצאה במועדוני יזמות באוניברסיטאות, ובדרך כלל הקהל לא יותר מ-26 בגיל, ותמיד אני אומר להם, חכו, תעשו את היזמות שלכם בגיל 35, אני מסתכל פה על הקהל, נראה לי שאיחרנו, <laughs> אבל... הכל בסדר. זה דווקא כיף, כיף לראות ככה אנשים בגיל יותר מבוגר מתעניינים ביזמות וכשאנחנו וכש, בגיל, בגיל 36 התחלנו את החברה היינו כבר עם שני ילדים אז אימא שלי אמרה לי מה אתה יש לך ילדים ו... איך אתה עכשיו עוזב, אני עזבתי את אי-ביי, חברה מסודרת וכולי, ואבא שלי אמר לה, אם הוא לא יעשה את זה עכשיו, מתי מתי הוא יעשה את זה? אז אני, נראה לי שהוא טעה, כי יש פה עוד הרבה אנשים שזה עוד לפניהם, ו... <ש> כן, בדיוק. זה מחמם את הלב. אז... אנחנו נדבר על uh, כישלונות והצלחות וככה דרך הסיפור שלנו. Uh, וקודם כל, כשאנחנו מתחילים לדבר על Outbrain, אז ננסה להבין בכלל מה זה ומה זה עושה. Uh, ואני אני חושב שנתחיל עם, עם ככה, עם הדוגמה הכי פשוטה. יש פה דף. דף אינטרנט של uh, אתר קטן בשם CNN uh, ו-CNN הוא אתר חדשות, הוא כותב uh, תוכן במקרה הזה על, uh, לא יודע, על uh, מבט ראשון לתוך uh, מטוס חדש של בואינג, uh, תוכן שאנשים באים לראות, uh, בתחתית הכתבה יש uh, את האזור הזה, שאתם לפעמים uh, רואים אותו, uh, יש בו uh, כישורים לכתבות נוספות בתוך uh, CNN, uh, וכישורים uh, לכתבות uh, ממומנות uh, מחוץ ל-CNN, כל הכישורים הם כישורים לכתבות, ובעצם uh, Outbrain היא זאת שמגישה את הכישורים האלה. Uh, הרבה מאוד מכונות ואלגוריתמים שעובדים מאחורה וכל מה שהם עושים זה מנסים להבין איזה, איזה כתבות יעניינו את הקורא אה, עכשיו אה, כל, מכל מיני אה, סיבות או אה, תובנות שיש לה, לאלגוריתמים מהתוכן שמוצג, אה, מהפרופיל של המשתמש וגם ממידע שאנחנו אוספים על סך או על סטטיסטיקות של כל הקוראים הנוספים. זה ככה מבט על, אנחנו הראינו את CNN אבל על פאבלישרים או עיתונאים שעובדים איתנו, כאלה שאתם מכירים מישראל זה דה מרקר והארץ ו כלכליסט וויינט, אה, שהם כולם, אה, נאמר, שותפים שלנו. אה, שותפים למה? כי אה, כש... אה, נגיד קורא, אה, מצא חן בעיניו אחד מה, אה, מהכישורים הממומנים שלנו, הוא לוחץ על זה, הוא מגיע לסיפור ה... לסיפור שאליו אנחנו מפנים, אנחנו מקבלים מה... נקרא לזה המפרסם, או מי שהיה מעוניין באותו קידום, אנחנו מקבלים כמה סנטים, ואנחנו מתחלקים בזה עם, עם השותפים שלנו, שהם אותם הפאבלישרים שנתנו לנו להציג את הכישורים על, ה על האתר שלהם. זה ככה השותפים שלנו, אנחנו נמצאים, או אנחנו פוגשים אה, 560 מיליון אה, אה, משתמשים, או unique users, אה, בחודש בכל העולם, שזה קצת יותר מחצי מיליארד, ושזה לא מעט. אה, אם אפשר להסתכל על ה... על כמות המשתמשים שאנחנו פוגשים ביחס ל לחברות אחרות, אז אנחנו נמצאים איפשהו בין גוגל ליאו, בכמות המשתמשים שאנחנו פוגשים. שזה בסך הכל 70 אחוז מקהילת המשתמשים באינטרנט. אנחנו, אנחנו רואים אותם. קצת היסטוריה, אז שני הליצנים האלה הקימו את החברה. עשינו את זה בקיץ 2006. ירון, שהוא מנכ"ל החברה והשותף שלי, הוא היה לפני זה יזם של קוויגו, חברת פרסום אינטרנטי נרכשה על ידי אוהל ב... ב-2007. לפני זה הוא עשה דבר עוד יותר חמור. אד פור אבר הייתה החברה שהתחילה לעשות את הבאנרים האלה שקופצים וצריך לחפש את ה-X, אז אתם יכולים להאשים אותו, זה בסדר. והוא היה צייד צוללות בחיל הים לפני זה. צייד צוללות זה... קצין לוחמת נגד צוללות. אני לפני כן הייתי בשופינג דוט קום, שהונפקה ב-2004, נמכרה ל-ebay ב-2005, והיינו מנוע קנייה השוואתית או השוואת מחירים בא... באינטרנט. וזה מה שאני עשיתי בעברי הרחוק, ואתם יכולים להניח שאנחנו נפגשנו בחיל הים, אנחנו עשינו קורס חובלים ביחד, ואנחנו מכירים כבר 26 שנה בערך. אז זהו, אז יעל באה לדבר איתכם על ספורט, אבל אני, אני אעשה את זה גם קצת, ואני אדבר על ספורט שקרוב לליבנו. שזה שיט, ובשיט יש קטע מוזר. בדרך כלל כשאתה מתחיל להפליג, אז, או בשיוטים בכלל, את המצוף הראשון שמים מול הרוח. אתה צריך להגיע אליו, והרוח מולך, ו וסירה לא יודעת להפליג מול הרוח. זה לא... זה אי אפשר. אז מה שעושים זה מעין זיגזגים כאלה, קוראים לזה טאקינג. Uh, צריך להגיע למצוף שנמצא מול הרוח, uh, וזה בערך מה שקורה לכל, uh, לכל סטארט-אפ או כל יוזמה שאתה מתחיל. יש לך איזשהו אתגר ויש כוחות שפועלים מולך. Uh, והכוחות האלה זה בעצם האתגרים שלך להתחיל לפצח בדרך ל... Uh, בדרך למטרה הזאת, ואתה צריך כל הזמן, כמו, כמו נחל שזורם לים, הוא אף פעם לא זורם ישר, כי זה לא קל. אז הוא מחפש את הנתיב שלו במדרון, והוא... פעם הוא... פעם הוא הולך לכיוון אחד, ועד שהוא נתקל בסלע שהוא לא יכול לעבור, והוא משנה כיוון והולך ומתפתל, אותו דבר זה קורה גם, ב, גם בשיט, אתה, אתה כל הזמן מפליג ומשנה כיוונים, אתה משנה אסטרטגיות, אתה משנה מוצרים, רק כדי לנסות ולהגיע ולמצוא את מה שבהרבה מקרים קוראים לזה Product Market Fit, את ההתאמה של המוצר שלך אל השוק. וככה אתה הולך ומשנה כיוונים, ואם אתה לא מודע לזה ומכיר מראש בעובדה הזאת שלשנות כיוונים ולשנות אסטרטגיות זה טוב, חשוב אפילו לעשות את זה, אז אתה הרבה פעמים נשאר באותו כיוון שכבר ברור שהוא לא הולך לשום מקום, וככה נגמר הכסף והסטארט-אפ נופל. אז מאוד חשוב לדעת שזה... בסדר ואפילו צריך לשנות כיוון כשדברים לא, לא הולכים טוב. עוד דבר שהוא מאוד חשוב, שהוא גם בא מהעולם הזה שלנו, זה, זה המגדלור. מכיוון שכל הזמן אנחנו משנים כיוונים ואנחנו יודעים שאנחנו משנים כיוונים לאורך הזמן, חשוב שיהיה לנו איזושהי נקודת יחוס שתגיד לנו רגע, אתם עדיין מתקדמים לכיוון, ה... לכיוון המטרה שלכם. ונקודת הייחוס של... שלנו נקראת, ה... בחברה בכלל קוראים לה מגדלור. והמגדלור של Outbrain זה לאפשר, לאפשר לקוראים לגלות תכנים שהם יכולים לסמוך עליהם שהם, שהם מעניינים. זה כל מה ש... זאת הסיבה שהקמנו את החברה. Uh, וזאת הסיבה, או ה... זה מה שאנחנו עושים וזה מה שאנחנו נעשה uh, לאורך כל, uh, כל ימי החברה. Uh, אם אנחנו עושים משהו שהוא לא זה, אז uh, או אנחנו או, ה... או העובדים שלנו מיד מרימים את המגדלור ואומרים, רגע, רגע, זה לא מרגיש לנו טוב, ואנחנו... משנים כיוון. אז uh, התחלנו ב-2006, התחלנו עם uh, uh, בעצם uh, extension או הרחבה לפיירפוקס, שזה uh, דפדפן, שהייתה אמורה לשבת על, uh, uh, נקרא לזה אפליקציות שמספקות uh, תכנים, RSS Readers, זה היה אז. ולתת חמישה כוכבים כאלה שהמשתמש יכול לדרג כמה הוא אהב את התוכן, ובהתאם לדירוגים האלה אנחנו נקלוט אותם, את כל הדירוגים של המשתמשים, ובהתאם לדירוגים האלה אנחנו נגיש לו תוכן שאמור לעניין אותו, וזה זה עבד יופי, רק הייתה לזה בעיה אחת, שלא היו משתמשים. עכשיו, אלגוריתמים בכלל, שאמורים לתת חיזויים על משהו, במקרה הזה לחזות מה המשתמש יואב, הם יכולים להיות אלגוריתמים מאוד מאוד טובים, אבל אם אין להם דאטה, הם לא, לא מתקדמים לשום מקום, ומתחילים לתת כל מיני המלצות שהן, בוא נאמר, הנחות מקורבות. מאוד מאוד לא מדויקות, עד כדי מביכות. ומכמה Friends and Family וכמה ככה אנשים שהכרחנו אותם להשתמש בזה, לא, לא הצלחנו להגיע להרבה משתמשים, וזאת הייתה סוג של אכזבה ובעצם הכרה. שאנחנו חייבים לפגוש הרבה משתמשים ואנחנו חייבים להגיע להרבה מאוד דאטה, כי יש לנו סוג של ביצה ותרנגולת. זאת אומרת, אם אין הרבה משתמשים, אז אין לך הרבה מידע, אתה לא יכול להפיק המלצות טובות. אם אתה לא יכול להפיק המלצות טובות, אתה לא יכול לתת ערך למשתמשים, אז לא יבואו משתמשים. וזה סוג של, של ביצה ותרנגולת שהיינו חייבים לפתור אותה. והלכנו להביא משתמשים. ב-2007 עשינו בעצם את הפנייה הראשונה שלנו, את הפיבוט הראשון שלנו, ואמרנו, רגע, בוא נלך לאנשים שיודעים לכתוב תכנים, ויש להם, יש להם כבר קוראים, שזה העיתונים, אבל אתה לא מגיע ודופק יום אחד על הדלת של CNN, כי הוא יסתכל עליך ויגיד, מי אתה? אתה מתחיל מה... אתה אפילו לא מתחיל מהעיתונים הקטנים, אתה אפילו לא מתחיל מהבלוגרים המקצועיים, אתה מתחיל מ... מבלוגרים רגילים שכותבים כ... כהובי, ומציע להם חמישה כוכבים שהיוזרים יוכלו לתת לתת להם פידבק על, ה... על המוצר. Uh, ואתה אוסף את, ה, את ההצבעות האלה, ואחר כך אתה מתחיל לתת uh, המלצות, והבלוגרים נורא אוהבים את מה שאתה עושה, כי אתה עושה את זה בצורה uh, מאוד טובה, ונותן תמיכה מאוד טובה, וחברותי לכולם, uh, והמוצר uh, תופס תאוצה, ואתה תופס ביטחון, ואז אתה מתחיל לפנות לבלוגרים המקצועיים. ואחר כך לרשתות בלוגים ולעיתונים המקומיים. בסוף שנת 2008, אנחנו ככה, ב-2008 אנחנו מתחילים לתת המלצות, אנחנו מתחילים לעבוד עם בלוגרים מקצועיים. בסוף 2008, שיקגו טריביון היה העיתון הראשון, שוואלה, הסכים לתת לנו... לתת לנו להיכנס, ובעצם אנחנו מסתכלים על סך כל התפוצה שיש לנו, אנחנו אומרים יש פה יותר מ-100 מיליון צפיות בחודש במוצר שלנו, בואו בוא אפשר להתחיל לגלגל את המודל העסקי שלנו. והמודל העסקי היה אותם כישורים ממומנים. ואנחנו אומרים, אוקיי, למי יש כסף שאנחנו יכולים לתת לו שירות טוב? למפרסמים הגדולים. ואנחנו בונים במשך חצי שנה מוצר, והולכים אל, ה, אל המפרסמים הגדולים, אל המותגים, ואומרים להם, תקשיבו איזה קטע. יש... במקום כל הפרסומות האלה, שאף אחד לא רואה אותן והן מפריעות לכולם, בואו תשימו אצלנו סיפורים. סיפורים שכתבו, את, בעצם את הסיפור שלכם. איפה הבחור ששאל אותי בחוץ? כן. לכל חברה, או לכל... נקרא לזה... חברה שנותנת מוצר או שירות, יש לה סיפור. יש לה סיפור שהיא מאוד רוצה לספר אותו על למה. למה הקטגוריה שלנו מעניינת? למה בתוך הקטגוריה שלנו, למה, למה שווה להכיר אותנו כמותג? למה, למה אנחנו, למה שווה לבחור בנו ולא... במשתמש אחר, ואפשר וצריך לכתוב על זה תוכן. לפעמים כותבים עלינו תוכן איזשהו review או ביקורת. כותבים תוכן שמשווה בין מוצר שלך למוצר של מישהו אחר. אם זה פייבוריטי אליך, אתה רוצה, אתה רוצה להפיץ את זה. ואנחנו, שיש לנו תפוצה של אנשים שקוראים תכנים, יכולים להיות צינור נהדר בשביל בשביל מותגים כדי להפיץ את הסיפור שלהם. אני לפעמים אומר, אם כתבתם תוכן וייצרתם תוכן טוב ומצוין ואף אחד לא קרא אותו, אז קרא או צפה, זה יכול להיות גם וידאו, אז בעצם זה כמו עץ שנפל ביער ואף אחד לא שמע. אז אנחנו בעצם צינור הפצה נהדר שמביא קוראים, קוראים אל התכנים ואנחנו באים, ואת הסיפור שאני מספר לכם עכשיו אנחנו מספרים לאותם מותגים והם מסתכלים עלינו ואנחנו מסתכלים עליהם והם מסתכלים עלינו אבל הם לא, הם לא מבינים את זה, זה לא נופל להם לשום שום קופסה בפרדיגמת החשיבה של, של מותגים ושל סוכנויות פרסום. ואנחנו מנסים את זה חצי שנה ואנחנו רואים שעכשיו נתקלנו בסלע קשה וכדאי לשנות כיוון. אנחנו באמצע 2009 עושים שינוי כיוון והולכים לעסקים קטנים. שגם הם רוצים לספר את הסיפור שלהם ואנחנו נותנים להם איזשהו מודל שאנחנו מאמינים שהוא יהיה טוב לעסקים קטנים ולבלוגרים. ו ולאט לאט אנחנו מגלים שהמודל מורכב, לא ברור, לא ברור הערך שאנחנו, או הערך על הכסף שאנחנו נותנים במודל הזה, אבל קורה משהו מעניין. מה שקורה זה שאנחנו הולכים ל... אנחנו הולכים לפאבלישרים או לעיתונים ואנחנו מספרים להם שיש לנו את המודל הזה שדרכו אנחנו בעצם מוכרים לעסקים קטנים והם יכולים לעשות איתנו את השותפות ולקבל על זה את... נקרא לזה את שכר הדירה של ה... של הנדלן שהם נותנים לנו על הדף, על הדף, ואז הם אומרים, רגע, רגע, תגידו, אנחנו יכולים גם לקנות אצלכם? אז אמרנו, למה לא? ותגידו, במקום, המודל היה איזה מודל כזה של עשרה דולר בחודש, במקום עשרה דולר לחודש, אנחנו יכולים לשלם לכם לפי קליק? אז אמרנו, למה לא? ואנחנו נשים תקציב, ואנחנו נעשה את הארביטראז' שלנו על התנועה הזאת. אמרנו, למה לא? ופשוט ניסינו את זה, ובגדול הם אמרו לנו, איפה הייתם כל הזמן? איפה, היינו, איפה הייתם כל הזמן? כי היום אנחנו קונים תנועה בגוגל, אבל התנועה הזאת לא, לא נשארת אצלנו, היא לא, היא לא תנועה ש... שיש לה אינגייג'מנט טוב עם, ה, עם, ה, עם התכנים שלנו, כי זו תנועה של מחפשים. והנה, אתם מביאים לנו תנועה של קוראים, אתם מביאים לנו אנשים שכרגע קראו תוכן, וכנראה הזמן או המיינדסט שהם נמצאים בו עכשיו הוא מיינדסט של צריכת תוכן, ואתם מביאים אותם אלינו, ואצלנו הם צורכים את התוכן, וזה מצוין, וזה מעולה לנו. ו יאללה, בואו נעשה עסקים. ובעצם מה שנוצר ב-2009, בסוף 2009, זה מעין אקו-סיסטם כזה של עיתונים שקונים תנועה מעיתונים, ואנחנו המנגנון שמאפשר את זה, וזה היה, זה הלך אחלה. ב-2011 חזרנו בחזרה אל המותגים. כשהם קצת יותר מבינים את העולם של קונטנט uh, מרקטינג או של uh, uh, שיווק באמצעות תוכן. קונטנט uh, מרקטינג זה, לא, זה לא דבר חדש, uh, זה בעצם uh, מנגנון שמאפשר ל... מאפשר לך לספר את הסיפור uh, ומאפשר לך לפגוש או לתת תכנים מעניינים לקהלי היעד שלך. Ee, מישהו יודע למה אופרות סבון נקראות אופרות סבון? הן נקראות ככה כי חברות התמרוקים בעצם היו אלה שהפיקו את התכנים האלה. הם אה, זיהו מי קהל היעד שלהם ואיך הם נותנים לו תוכן שיעניין אותו ובאמצעות זה הם יצרו אה, בעצם אכסניה שהקהל שלהם אה, מגיע אליו ולא סתם השיער מאוד מסודר של הבנות ב ב ב אה באופרות סבון, כי כמובן שיש את התכשיר שמסדר אותו. אה ועוד כל מיני דוגמאות. אה עוד דוגמה זה רדבול, אה אם אתם מכירים. כשאני נותן את ההרצאה לצעירים הם כולם מכירים. אה אז רדבול הוא סוג של משקיעי אנרגיה, רק שהם כבר, כבר מזמן לא עושים משקאות אנרגיה, או בוא נגיד ככה, משקאות אנרגיה זה לא מרכז הכובד, הם מייצרים תוכן בכמויות, והם מייצרים תוכן לקהל היעד שלהם, שהוא, לא יודע, צעירים צי, חסרי מנוח, עם קוצים בתחת שכל הזמן מחפשים אקסטרים ספורט, והם מייצרים אירועים של אקסטרים ספורט, והם זורקים בן אדם מהחלל החיצון, וכשהוא פותח את המצנח, אז יש שם שור אדום. הם פשוט אלופים בלייצר תוכן של אקסטרים ספורט, וככה לאט לאט אנחנו מתחילים ללכת אל, אל הברנדס האלה, ובעצם כשיש לנו את מה שחסר בפאזל של, של, של עולם הפאבלישינג, והפרסום והקונטנט מרקטינג, שזה בעצם הצינור שדרכו אפשר, אפשר להפיץ את התכנים, ואנחנו מביאים את זה, ולאט לאט אנחנו מצליחים ככה לפצח את המותגים הגדולים. זה עדיין קורה, וזה, וזה ייקח לזה עוד קצת זמן. עד, ש... עד שזה יהיה מחויב המציאות, כי, כי כולנו כבר נהיינו עיוורים לבאנרים או לסכמה הרגילה של פרסום שאומרת אני המפרסם, קונה בכסף את הזכות להפריע למשתמש. ואנחנו רואים את זה בטלוויזיה וב... ובאינטרנט וברדיו, ואנחנו המשתמשים כבר מתחילים להימאס לנו מזה. ואנחנו, כשאנחנו צורכים תוכן, אנחנו מעוניינים בתוכן ולא שיפריעו לנו בפרסומות. ולאט לאט יותר ויותר מפרסמים מבינים את זה, מתחילים להפיק תוכן, ואנחנו רק, אנחנו רק שם כדי לעזור להם להפיץ את זה. Uh, זהו, פחות או יותר מאותו זמן אנחנו, אנחנו גדלים ומתרחבים ומפליגים uh, לכיוון, לכיוון המגדלור שלנו. Uh, יכול להיות שיהיו עוד פניות על הדרך, כי, כי כאלה הם החיים. Uh, אז uh, אני חושב ש... זהו, עד לכאן.